יד הגורל היא שגרמה לכך שממש ברגע שיתראו עבר בשער הקודר של עיר הרפאים והחל לשוטט בסמטאותיה הכלכלות, נתקל פלקור בתגלית מפליאה. בחיפושיו הבלתי פוסקים אחר אדונו וידידו הצעיר, עלה מעלה מעלה אל בין העננים. מכל עבריו נח הים, נרגע והולך. לפתע ממרחקי מרחקים ראה פלקור דבר שהפתיע אותו ועורר את סקרנותו. דומה היה הדבר לקרן אור מוזהבת, נדלקת ונכבט לסירוגין ברווחי זמן שווים, וקרן האור הזאת הצביע, כך נדמה לו, הישר אליו, אל פלקור. במהירות רבה התעופף למקום, ובהגיעו לשם ראה שאיתות האור בוקע ממעמקי המים, אפילו מקרקעית הים. דרקוני מזל, כידוע, הם בריאות של אוויר ואש. לא זו בלבד שהיסוד הנוזלי זר להם, הוא גם מסכן את קיומם. מים עלולים לחבות אותם כמו שהם מחבים להווה, אם לא יחניקו אותם קודם לכן, כי הם נושמים כל הזמן דרך אלפי קסקסי הפנינים שלהם. הם ניזונים על אוויר וחום, ואינם זקוקים לשום מזון אחר, אבל ללא אוויר וחום, יוכלו לחיות רק זמן קצר ביותר. פלקור לא ידע מה לעשות. הוא לא ידע אפילו מה טיבו של ההבהוב המוזר הזה מתחת לפני המים, ואם יש קשר בין האיתות המסתורי ליתראו. אך הוא לא הרבה בהרהורים. הוא זינק גבוה למרומים, פנה לאחור כשראשו מופנה מטה, מצמיד את כפותיו אל גופו, שאותו מתח נוקשה וחזק כעמוד טלגרף, צלל בבת אחת. ההדף האדיר שהתחולל כאשר פגע גופו בים במהירות צי, הזניק את המים כמזריקת ענק, מתיזה מים לכל עבר. הזעזוע היה גדול כל כך שהכרתו עבדה לו כמעט, אך הוא הכריח את עצמו לפקוח את עיניו האדומות כאבן אודם. עכשיו ראה את האיתות מקרוב, במרחק הגדול כמה פעמים מאורך גופו, בוט מים התהוו סביב גופו, כבקדרה מלאת מים לפני הרתיחה. הוא חש כיצד הוא מצטנן ונחלש מרגע לרגע. בשארית כוחותיו קפה על עצמו להעמיק ולצלול, ואז היה מקור האור בהישג ידו. היה זה אורין, הקמע. למזלו נתפסה שרשרת הקמע בענף אלמוגים שצמח מחומת נקיק תת מימי. אם עלי כן, היה התכשיט נופל אל תוך מצולות הים ועובד במעמקים חסרי התחתית. פלקור ראשית את כפותיו ושחרר את הקמאה. את השרשרת שם על צווארו כדי שלא תלך לאיבוד, כי הרגיש שעוד מעט והתעלף. כאשר שווה אליו הכרתו, לא ידע איכן הוא, והשתומם לראות שהוא מרחף שוב גבוה בשחקים, ובאביתו למטה, ראה שוב את הים מתחתיו. הוא עף בכיוון מסוים ובמהירות מסחררת, גדולה מכפי שנראה אפשרי במצבו המותש. הוא ניסה להאט במעופו, אך גילה מיד שגופו אינו נשמע לו. רצון אחר, עז ואיתן בהרבה משלו, השתלט על גופו והנחה אותו. כוח הרצון הזה נבע מאורין, הקמע שהיה תלוי בשרשרת על צווארו. בחצר האחורית האפלה שבה שכב יתראו ליד הזאב המת, שררה חשיכה גמורה כמעט. בקושי יכול היה דרקון המזל להבדיל בין גופו הבהיר של הנער לבין הפרווה השחורה של המפלץ. וככל שהאפילו השמיים וחשכה החצר, התלכדו השניים ונראו כגוף אחד. וכך קרה כשלפתע שמע יתראו את כל הערד של דרקון המזל מעליו בשמיים. יתראו! אתה שם, יתראו! פלקור! צעק יתראו. הוא כיער את שתי כפות ידיו אל עברי פיו וצעק, פלקור, פלקור, אני כאן! עזור לי, אני כאן! כך צעק שוב ושוב.
ואז ראה את גופו הלבן של פלקור, פולח כברק חי, מהיר כחץ במעופו את ריבוע השמיים המחשיכים. בתחילה הרחק, ואחר כך קרוב יותר. יתריאו לא הפסיק לצעוק, ודרקון המזל ענה לו בכל הפעמונים שלו. לבסוף ראה הדרקון למעלה בשמיים את הנער למטה על הארץ, לא יותר גדול מאשר נקודה בהירה בתוך החושך. יתריאו לא אמר דבר. הוא קרח את זרועותיו סביב צווארו של פלקור וטמן את פניו ברעמתו הצחורה ככסף. בוא, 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 ציווה פלקור. טפס על גבי, אסור לאבד אף רגע. יתריאו רק נענה בראשו. רק אז ראה פלקור שרגלו של יתריאו לכודה במלטאות הזאב. אל תדאג, אמר מגלגל בעיני האודם שלו. נסדר את זה תכף ומיד. פלקור התאמץ, נושם ונושף בכבדות, אך ללא העיל. בוודאי לא היה מצליח לעולם לשחרר את ידידו הצעיר, לולי בא המזל לעזרתו. אבל דרקוני מזל כידוע, בני מזל הם, וכמוהם גם אלה שהם נותנים להם חיבה. כאשר חדל לרגע פלקור כדי לנוח ממאמציו, גחן על ראשו של גמורק כדי להטיב לראותו בחשיכה, וכך קרה, שהקמאה של הקיסרית הילדותית שהיה תלוי בשרשרת על צוואר הדרקון, נגע במצח הזאב. בו ברגע נפערו הלסתות ורגלו של יתריאו השתחררה. באותו רגע הסתער פלקור מהיר כברק, תפס את יתריאו בשערו השחור כחול ונשא אותו אל על לשמי הלילה השחורים. להפתעתו מצא עצמו יתריאו יושב על גבו של דרקון המזל. הוא לא הבין איך הגיע לשם. כל מה שזכר היה שפלקור משך אותו למעלה בשיער ראשו. בגלל שהיה לו קר, הוא אסף אליו את גלימתו שהתנופפה מאחוריו, ואז ראה שהצבע שלה הפך אפור. הגלימה איבדה את גונה, וכך גם אורו ושערו. ומצבו של פלקור לא היה טוב יותר, כפי שגילה יתריאו ככל שגבר האור. שניהם התקרבו יותר מדי ללא כלום. יתריאו, אדוני הקטן, אמר הדרקון חרש. האם הפצע מכאיב לך מאוד? על הפצע שלו הוא לא אמר דבר. לא, ענה יתריאו, אינני חש עוד דבר. האם אתה קודח מחום? לא, פלקור, אינני חושב כך. מדוע אתה שואל? אני מרגיש שאתה רועד, השיב הדרקון. מה עוד עלי אדמות יכול להרעיד את יתריאו עכשיו? יתריאו שתק שעה קלה ואז אמר, עוד מעט נגיע, ואז אצטרך להודיע לקיסרית הילדותית שאין לה ישועה. זו המשימה הקשה ביותר מכל מה שנדרשתי לעשות עד כה. בשתיקה המשיכו לעוף, קרבים והולכים בהתמדה למגדל השן. אחרי זמן מה פתח שוב הדרקון ודיבר. ראית אותה פעם, יתריאו? את מי? את הקיסרית הילדותית, או יותר נכון, מפקדת המשאלות זהובת העין. כי ככה לך לפנות אליה כשאתה פוגש אותה. לא, לא, מעולם לא ראיתי אותה. אני כן, לפני ימים רבים מאוד. אבי סבך היה אז בוודאי ילד קטן. גם אני הייתי צעיר אז, חטפן עננים פזיז שראשו מלא שטויות. ולילה אחד ראיתי את הירח זורח, גדול ועגול כל כך, וניסיתי לחטוף אותו מהשמיים. כשנואשתי לבסוף, צנחתי עייף ונחתי סמוך למגדל השן. באותו לילה פתח ביתן המגנוליה את עלי הכותרת שלו, וממש במרכזו ישבה, כך ראיתי, הקיסרית הילדותית. היא העיפה בי מבט, רק מבט אחד קצר, אך אינני יודע איך לומר זאת, המבט הזה הפך אותי לאחר. איך היא נראית? כמו ילדה קטנה, אבל היא מבוגרת בהרבה מתושביה הישישים ביותר של פנטזיה, או יותר נכון, היא חסרת גיל. כן,
אמר יתרעו, אבל עכשיו היא חולה אנושה. איך אוכל להגיד לה שעבדה כל תקווה? אל תנסה להוליך אותה שולל. אי אפשר לרמות אותה. אמור לה את האמת. ומה אם זה יהרוג אותה? אינני חושב שכך יקרה, אמר פלקור. בטח שלא תחשוב כך, אמר יתרעו. הרי אתה דרקון מזל. שעה ארוכה לא נאמר עוד דבר. כאשר דיברו שוב ביניהם, היה זה יתרעו ששבר את השתיקה. עוד דבר אחד ברצוני לשאול אותך, פלקור. שאל כרצונך. מי היא? למה אתה מתכוון? לאורין יש כוח על כל תושבי פנטזיה, יצורי האור ויצורי החושך כאחד. יש לו שליטה גם עליך ועליי. ובכל זאת, הקיסרית הילדותית אינה מפעילה לעולם כוח. זה כאילו היא אינה קיימת בכלל. ובכל זאת, היא קיימת בכל. האם היא כמונו? לא. אמר פלקור. היא איננה כמונו. אין היא כלל מיצורי פנטזיה. כולנו קיימים משום שהיא קיימת. אבל היא ממין אחר. אם כן, האם היא, יתרעו היסס לבטא את שאלתו, האם היא אנושית? אחרי שתיקה ארוכה ענה פלקור. אף אחד בפנטזיה אינו יודע ואינו יכול לדעת. זה הסוד הכמוס ביותר בעולמנו. שמעתי פעם חכם אחד אומר שאם ידע פעם מישהו את התשובה בשלמותה, הוא יחדל מלהתקיים. אינני יודע למה הוא התכוון. יותר מזה לא אוכל לומר לך. ועכשיו, אמר יתרעו, תמות היא ונמות גם אנחנו, ולעולם לא נדע את התשובה. לעולם לא נדע את סודה. הפעם לא ענה פלקור דבר, אבל בזוויות פיו ריחף חיוך שכאילו אמר, שום דבר כזה לא יקרה. זמן קצר לאחר מכן, עפו מעל השוליים החיצוניים של הלבירינה, אותו מבוך של ארוגות פרחים ושבילים מתפתלים שהקיף את מגדל השן מכל עבריו. הם התחלחלו לראות שגם כאן נגע כבר הלא כלום. מגדל השן בתווך עוד זהר בלובן צח, טהור ללא רבב. יתרעו שנצמת בשתי זרועותיו אל צווארו של פלקור, התרומם והסתכל מסביב. הוא ציפה לאיזושהי קבלת פנים, או לפחות לפלוגה משומרי הארמון, שתופיע כדי לעצור אותם ולחקור אותם למעשיהם כאן. אבל ככל שהצליח לראות מקרוב ומרחוק, לא נראתה נפש חיה במקום. כולם נמלטו, חלפה מחשבה במוחו. הם עזבו את הקיסרית הילדותית לבדה, או אולי היא כבר... יתרעו, לחש פלקור. אתה חייב להחזיר לה את הקמר. הוא הסיר את שרשרת הזהב מעל צווארו. היא נשמטה לארץ. יתרעו קפץ מעל גבו של פלקור ונפל. הוא שכח את פצעו. הוא שלח ידו אל הקמע ותלה אותו על צווארו. אחר כך נשען על הדרקון, התרומם כואב כולו וקם על רגליו. פלקור, הוא אמר, לאן עליי ללכת? אבל דרקון המזל לא השיב. הוא רבץ שם כמת. הרחוב הסתיים לפני שער ענקי מגולף להפלי, קבוע בחומה לבנה וגבוהה. השער עמד פתוח. יתרעו עבר בו בצליעה, והגיע אל מדרגות רחבות מבריקות מלובן, שסופן, כך נדמה לו, ברקיע. הוא החל לעלות במדרגות. מפעם לפעם עצר למנוחה, מאחוריו הסתרך על המדרגות שביל של טיפות דם. לבסוף נגמרו המדרגות. לפניו הסתרע יציע ארוך. הוא הלך בו כושל ומתנודד, נתמך במעקה.
מכאן הגיע אל חצר שנראתה לו כאילו מלאה הייתה מפלי מים ומזרקות. אבל אותה שעה היו חושיו מאורפלים מכדי שידע בוודאות את אשר לפניו. כבתוך חלום חתר הלאה, הוא מצא שער שני קטן יותר שמאחוריו היה טור מדרגות צר וארוך שהביא אותו אל גן שבו הכל, פרחים, עצים וחיות, מגולף משנהב. כשהוא זוחל על ידיו ורגליו, חצה ועבר כמה גשרים מקומרים ללא מעקה, שהוליכו אותו אל שער שלישי, הקטן מכולם. הוא גרר עצמו דרך השער הזה על ארבע, וכשנשא את את עיניו, ראה כיפת שנהב מבריקה בלבן, ועל פסגתה מתנוסס ביתן המגנוליה. לא היה שביל לשם, גם לא מדרגות. יתראו כיסה את ראשו בידיו. איש מאלה המגיעים אל הביתן, או שהגיעו אליו אי פעם, אינו יכול לתאר כיצד הצליח לעשות זאת. קטע הדרך האחרון חייב להינתן לו כשי. לפתע עמד יתראו בפתח הדלת. הוא נכנס ומצא את עצמו עומד פנים אל פנים עם מפקדת המשאלות זהובת העין. היא ישבה נתמכת בחריות רבות על ספה עגולה ורכה במרכז התפרחת הגדולה המעוגלת. היא הישירה מבטה אליו. היא נראתה שברירית ועדינה לאין שיעור. יתראו ראה מה אנושה מחלתה בחברון פניה שהיו כמעט שקופים. עיני השקד שלה שצבען זהב כהה היו שקטות ושום דאגה לא נשקפה מהן. היא חייכה. גופה הקטן הדקיק היה עטוף בסמלת משי רחבה ושופעת, מבהיקה בלובן מאיר כל כך שאפילו עני המגנוליה נראו כהים לעומתו. היא נראתה כילדה יפהפייה שגילה אינו עולה על 10 שנים, אך שערה הארוך המסורק בקפידה שגלש על כתפיה וגבה היה לבן כשלג. בסטיאן התחלחל. משהו מדהים קרה. עד עכשיו יכול היה לתאר לעצמו בבהירות כל אירוע וכל דבר שהתרחש בסיפור שאינו נגמר. אחדים מהם, אין להכחיש, היו משונים מאוד, אבל בוודאי אפשר היה להסבירם איכשהו. הוא יצר בעיני רוחו את דמותו של יתראו, הרוכב על דרקון המזל, את המבוך ואת מגדל השן. אבל עד לרגע זה התקיימו תיאורים אלה אך ורק בדמיונו. והנה עכשיו, כאשר הגיע אל ביתן המגנוליה, ראה את פני הקיסרית הילדותית, ולו רק לשבריר שנייה, להרף העין שנמשך הבזק ברק. ולא רק במחשבה, אלא בעיניים ממש. לא היה זה דמיון ולא תעתועי מחשבה. וזאת היה בסטיאן בטוח. הוא ראה אפילו פרטים שלא נזכרו בתיאור, כמו למשל את גבות העיניה, שני קווים דקים עדינים כמסורטטים בדיו יוצרים קשת מעל עיניה הזהובות, או תנוחי אוזניה המוזרים באורך יוצא הדופן שלהם, או נטיית ראשה על צווארה הדק העדין. בסטיאן ידע שמעולם בכל חייו לא ראה משהו יפה כמו הפנים הללו. ובו ברגע גם ידע את שמה, בת ירח. כן, מעל כל ספק, זה היה שמה. ובת ירח הביטה בו, בבסטיאן, בבסטיאן בלטזר בוקס. היא הסתכלה בו בהבאה שלא יכול היה לפרש. האם הופתעה גם היא לראותו? האם הביאה במבט שלה בקשה כלשהי? או אולי קיוותה לדבר מה? או מה היה הדבר? הוא ניסה להעלות בזיכרונו את עיני בת ירח, אך לא הצליח. רק דבר אחד ידע לבטח. המבט הזה חדר דרך עיניו וירד הישר אל תוך ליבו. עדיין יכול היה לחוש בנתיב היוקד שהותיר אחריו, והמבט הזה הרגיש בסטיאן מוטל עכשיו בתוך ליבו ומאיר שם כאבן חניסתרת מסתורית. ובאורח מוזר ונפלא גרם לו הדבר כאב.
אפילו אם רצה בכך בסטיאן, לא יכול היה להתגונן מפני הדבר הזה שקרה לו. אך הוא לא רצה בזאת, אוי לא, להפך, בעד שום הון שבעולם לא יוותר על האוצר הזה. כל מה שרצה היה להמשיך ולקרוא, לראות שוב את בת ירח, להיות איתה. כלל לא עלה בדעתו שהוא נכנס להרפתקה יוצאת דופן, מוזרה מכל ההרפתקאות, ואולי גם המסוכנת מכולן. אבל גם לו חזה זאת מראש, לא היה חולם אפילו לסגור את הספר, להניח אותו בצד ולו לרגע. באצבע רועדת חיפש ומצא את המקום בו הפסיק וחזר לקרוא. שעון המגדל צלצל 10 פעמים. Thank you.